איזהו מקומן של זבחים קדשי קדשים, שחיטתן בצפון פר ושעיר של יום הכיפורים, שחיטתן בצפון וקיבול דמן בכלי שרת בצפון, ודמן טעון הזיה על בין הבדים, ועל הפרוכת ועל מזבח הזהב. מתנה אחת מהם מעכבת, שירי הדם היה שופך על יסוד מערבי של מזבח החיצון, אם לא נתן לו עיכב. פרים הנשרפים ושעירים הנשרפים, שחיטתן בצפון וקיבול דמן בכלי שרת בצפון, ודמן טעון הזיה על הפרוכת ועל מזבח הזהב. מתנה אחת מהם מעכבת, שירי הדם היה שופך על יסוד מערבי של מזבח החיצון, אם לא נתן לו עיכב. אלו ואלו נשרפים בבית הדשן. חטות הציפור והיחיד. אלו הן חטות הציפור, שעירי ראשי חדשים ושל מועדות שחיטתן בצפון וקיבול דמן בכלי שרת בצפון, ודמן טעון 4 מתנות על 4 קרנות, כיצד עלה וכבש ופנה לסובב ובא לו לקרן דורמית מזרחית צפונית מערבית דורמית. שירי הדם היה שופך על יסוד דורמי, ונאכלים לפנים מן הקלעים לזכרי כהונה בכל מאכול ליום ולילה עד חצות. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, אם נתחייבתי חטאת, שתהא אמירה זו מרוצה לפניך כאילו הקרבתי חטאת. העולה קודש קודשים, שחיטתה בצפון וקיבול דמה בכלי שרת בצפון, ודמה טעון 2 מתנות שהן 4 ותאונה ואף שת וניתוח וחליל לאישים. יהי רצון כאילו הקרבתי עולה. זבחי שלמי ציפור ואשמות, אלו הן אשמות, אשם גזלות, אשם מעילות, אשם שפחה חרופה, אשם נזיר, אשם מצורע, אשם תלוי, שחיטתן בצפון וקיבול דמן בכלי שרת בצפון, ודמן טעון 2 מתנות שהן 4, ונאכלים לפנים מן הקלעים לזכרי כהונה בכל מאכול ליום ולילה עד חצות. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, אם נתחייבתי אשם, שתהא אמירה זו מרוצה לפניך כאילו הקרבתי אשם. התודה ואלו נזיר קדשים קלים, שחיטתן בכל מקום בעזרה, ודמן טעון 2 מתנות שהן 4, ונאכלין לכל העיר, לכל אדם, בכל מאכול ליום ולילה עד חצות. המורם מהם כיוצא בהם, אלא שהמורם נאכול לכהנים לנשיהם ולבניהם ולעבדיהם. יהי רצון כאילו הקרבתי תודה. שלמים קדשים קלים, שחיטתן בכל מקום בעזרה, ודמן טעון 2 מתנות שהן 4, ונאכלין בכל העיר, לכל אדם, בכל מאכול לשני ימים ולילה אחד. המורם מהם כיוצא בהם, אלא שהמורם נאכול לכהנים לנשיהם ולבניהם ולעבדיהם. יהי רצון כאילו הקרבתי שלמים. הבכור והמעשר והפסח קדשים קלים, שחיטתן בכל מקום בעזרה, ודמן טעון מתנה אחת, ובלבד שייתן כנגד היסוד. שינה ואכילתן הבכור נאכול לכהנים והמעשר לכל אדם, ונאכלים בכל העיר בכל מאכול לשני ימים ולילה אחד. הפסח אינו נאכול אלא בלילה, ואינו נאכול אלא עד חצות, ואינו נאכול אלא למנוייו, ואינו נאכול אלא צלי.